להזכיר לכם, אם לא שכחתם, לכבות את המכשירים הסלולריים שיש לכם, כי אחרת אתם תלוו את הערך למגינה. אני גבי מוצקין, אני ראש מכון מניר, וכבוד לי מיוחד לפתוח את הערב הזה לרגל צאת הספר, איך נקרא, אבות ישומרון. ואני לא אוהב לקרוא עברית, ואני בכל זאת קראתי בתוך הספר הזה, כי זה ריקק אותי עד כדי כך. אחד הדברים שיש הרבה אספקטים שמעניינים הקשר עם המודרניזם, ידברו עוד על הרבה נקודות אחרות. אני רוצה לדבר רגע אחד, שתי דקות שיש לי, על בעיית הזהות. בעיית הזהות, כמו שכולכם יודעים, שישראל כוננה באיזושהי שכיחה של הגלות. השכיחה הזאת חוזרת ואיכשהו נפתחת מחדש כל פעם, שאנחנו לא יודעים בעצם היכן נולדנו ומה עברנו. לאבות ישורון היה רגיש לנושא הזה של בדיוק איפה הוא נמצא בקשר בין ישראל לבין הגלות, וראה את הבעיה של הנכבה בתוך ההקשר הזה, כי הוא ראה את הקשר ביחד של מה שקורה לפלסטינים ומה שקרה לנו. הוא לא הסכים עם הרעיון ההגמוני שכיננו בארץ הזאת, של ארץ שהיא כביכול נושא חדש על איזושהי המשגה של המסורת היהודית המתאימה למצבנו הפוליטי עכשווי, ודווקא חשב שעלינו לשקור לא רק את מה שקרה לנו, אבל גם את מה שאנחנו עשינו כחבילה אחת. אני מוצא שהקריאה מרתקת, כי אני תמיד כבן אדם שגדל בארצות הברית חושב שוב ושוב על מה זאת בדיוק הזהות הישראלית, הזהות הצברית, והנה יש פתרון שהייתי קורא לזה, על אף שהוא נולד בפולניה, פתרון צברי, אבל פתרון צברי מרגינלי, זה פתרון שבא דווקא מאהבת השוליים. ולמי שחושב שחברה תרבותית היא חברה פלורליסטית, יש מן הסימפתיה בתפיסה הזאת. כל מה שיש לי לומר בנושא הזה, ולכן אני מזמין את מיכל גוברין להנחות את הערב. תודה רבה. תודה רבה לגבי מוצקין, תודה רבה לאכסניה, מכון מניר, שגם הוא איזו הגדרה מיוחדת של צבריות שהתחילה בגולה אולי, וירדה לירושלים, שזה גם סוג של גולה, תל אביב. כבוד במיוחד לי, להתרגשות רבה, זה מעשה אלוהים. נזכר בצטאווי,
מתמחת בה, משוררת וציירת, ספרה ציפור שתפנים עומדת בחוץ, שירים 1962 עד 2008, ראור ב-2010, ולפרס עמיחי לשירה, ולאחרונה זכתה בפרס רמת-גן לשירה. כל אוהביך. אני עזבתי את ביתו על דעת עצמי, כדי לבנות לו בית על דעת עצמי. אך מתברר כי אבי נשאר בודד ועזוב, שלא על דעת עצמו. הייתי בתנועה לאבי, הייתי בבריחה מאבי. כל שני זלוטי שלח לי, אני אפונט בעדו. כל אוהביך, להציל אותם היה עליך. וכשהגיע יום הרגע, לא הייתי למי לדבר. אחי לא הצלתי. קשה כותב מכתבים אני, וכשחדלו מהם מכתב ומעטפה, הרגשתי הקלה. אבי, אתה בחלומי, ירח נרדם תחת אבן ענן. אתה רואה, זה חוזר, על חייך אתה חוזר, על החיים ועל האהבה ועל המוות ועליי. אני חולם לך. אני חולם לך על הנער שהיה לך, היה לך, ואיננו יותר הנער. אני חולם לך, אני חולם לך, אני חולם לך, ואיננו יותר הנער. חצי הוא בין ידית הדלת והיד הפותחת, בקשי הוא בין היוצא ונכנס במשקוף הדלת, חפשי הוא בפנים, חפשי הוא בחוץ, בדוק על הבוידם, עלה על הגג, חפשו הוא במרתף, בקשו הוא על הרצפה, חפשו הוא על התקרה, מתחת לקרשים. הללי, הללי, אבות ישרון. נקרא אבות ישרון, ספר בעריכתה של אילך לחמן, מביא קפלת קולות שנפרסת בדיסוננס מפואר והכרחי מתוך המפץ ההולך ונמשך של שירת אבות ישרון בשפתה המנופצת. בשמו של הספר מקופל השיר, איך נקרא? איך נקרא שאני מקבל מכתבים מהבית והבית איננו? איך נקרא שאני מקבל מכתבים מהבית ואיש לא חי? איך נקרא שמהבית כותבים לי והמכתב לא נכתב? המכתב לא נשלח. איך זה נקרא? שיר שנכתב ב-1987, ז' בתמוז תשע"ז. 23 שנים לפני כן, עוד לפני המהפך בהתקבלותו, בהד של שירתו של ישרון אצל דור המשוררים הצעירים שבספר מתועד יפה בדבריו של מנחם פרי. ב-1964 פותח ישרון מגירה ובה צרור המכתבים שלו נקרא. 11 שנים לפני השבר הסורי אפריקאי. מתי פותח אדם מגירה? מתי כמות המילים? מהיכן? מתי מתחולל שבר סורי אפריקאי? ומהי הפנייה? איך לקרוא אבות ישרון?
מהו העתיד הפותח את המחזור 30 עמוד שפורץ אז? יום יבוא ואיש לא יקרא מכתבים שלי. יום יבוא ואיש לא ייקח אותם ליד. הרי זה כבר היה בעבר, פתאום עתיד. מהי השפה? נגמרו לי המכתבים והגילויות והמעטפות שמתפצטים בשפתיו. המכתבים שישובו עם היידיש הזאת ולצרו. ומה עם לכת האנטי-ארכיאולוג? לא זה שחושף, אלא זה שקובר. מכתבים של אמי קברתים בקברות שולחני, באירוניה העצמית, בסרקזם. ולשולחן התיישבתי לשיר, כבשת הרש העמי הוא העשיר. הספר הזה, לקרוא, עוד איך לקרוא, אבל תשארו, שהוא כינוס בית כנסת. לא של רינה ושירה סדורה, כאיש אחד, ככל אחד, כפי שאנחנו מכירים היום, בסיבור מה שנקרא ארץ ישראל, אלא בית כנסת של מאומה של שטיבל, פרץ של קולות שונים ורבים, ונחזים ומשיכים ומנפצים עדים ועדי עדים של כולם מחזיקה לילך. עדים של מה? של היש, של העין. שיר הכותרת של איך לקרוא מופיע בספר בפקסימיליה, יקב בכתב ידו הכתוב כבחרת של להראות ישורו. כתב ידו המעוקל, החורט. שמיד מזכיר את הפסוק מאיוב, מי ייתן אפו ויכתבו מילאי, מי ייתן בספר ויוחקו, ואין ברזל ועופרת לעד מצוי יחצב לו. ואני ידעתי גואלי חי ואחרון על עפר יקום, ואחר אורי נפקו זאת מבשרי וחזה אלוה. ואחר אורי מפרשים אחרת. מאותה חקיקה בחרת בעצם האור, בעצם החיים, פורצת השירה, ממנה הדי הספר הזה. שירתו של אבות ישורון מציגה את האור העירום, את האור המהופך, את החורי האור של התת מודע הישראלית, במשקל הרצח ולאשמה, של השתיקה וההשתקה, של האין שפה שבגרעין העברית החדשה. בראשית היה הרצח, רצח אח ואם. רצח אב ואם שהם חטא, הם אב כל חטא ועוולה ומדודים ושכחה ועריצות של ערלת לב והשכחה ועינוי, ועינוי עצמי ואחר וגרימת אסונות של אחרים שבתוכנו. בראשית היה רצח אב ואם, עזיבתם, חריצם גורלם, בתמימות של עתיד אחר, בשאיפות גדלות של שפה אחרת. מרבות ישורון, המכתבים הארוכים והקצרים התרשרשו לבסוף. אם זה ראשון רש או רשרוש. ישובו, קורא להם דרור עם היידיש הזאת אל הצרו. התקפלו כקליפת התפוז בשולי התמוז ויצא מהצריף הקצרים נחבאים. מי חשב עליהם? חשבתי עברית. אבא ואמא שלמים והבית שלם, הארוכים, הקצרים. מי חשב עליהם? חשבתי עצרי. עוד קין חקוק במצח, וקולו של איוב חקוק באור, והצעקה של אבות ישורון שברח ונטש ועזב את ביתו ואת שמו, הופכת לחיה ושפתו. דור שלם, אבל לא רבים, ידעו לצעוק. הוא שבא משם, שבמו שפתו וחייו, חצה וגלה ונטש ומחק, שם פתח מגירה, זרק פתאום במפורש אל הנולדים, אל תוך המחיקה והנתק. אלה הדור שבאו כבר אל המחוק, אליהם הוא זורק את עבודת הזיכרונות, את עבודת הגעגועים. לא רק כמנסח, לא רק כמדבר על, אלא כאיוב החוקק בבשרו וחייו. וקולו מהדהדת לא רק שפת היידיש, אלא גם הפואטיקה של המודרניזם היידי, שעד היום לא הדהד בכל העוצמה המכוננת שלו בשירה העברית. אולי נשמע כך היום. והמחיקה הזאת של שירת היידיש, ההליכה אל אליות, או על מודרניזם אחר והשירה העברית, היא עד היום פער ופצר. אך בעמידה של החיים כשירה הוא עומד כהמשך ליהודי הלוקח על עצמו בעצם גופו את האות חקוק בבשר ובדמים, התפילין, האות הכרוך וקשור,
מעשה המצוות, שהוא כתיבה משותפת של האל והאדם, ומעשה הבריאה הנמשכת, אליבא דקבלת הארי בתורת החסידות, שנשארו יורש מחדש. אכן אחר, רחוק וקרוב כאחד, מהדהד מאיך לקרוא. הריתי שורון לחוברת שבע של חדרים באביב 1988, מוסיפה תרגומי בקט ולעתיד פרוסט שלה, שני סופרים שכל אחד בדרכו חי את מעשה הסיפור בכל רמה ושסה, תרגום של אנטונין ארטו. הוא אדמור כתיבת האכזריות, ברשימתו כתמיד היא שנשארה בתיאטרון והתרבות. עוד לפני השבר הגדול, עוד לפני מלחמת העולם השנייה, הוא כותב בתרגומה של אלית שהוא אותו מכולם. אם יש משהו גהינומי ומקולל באמת בזמן הזה, זוהי ההתעכבות האומנותית על צורות במקום להיות כמו המומתים בשריפה שמאבים סימנים בהיותם עקודים על המוקד. אבות ישורון אומר, שמיים וארץ סוגרים עליי ובאמצע החומר, אני החומר. ועוד קולו באוזניים קורא וחוקק, מעמיד את חומר השפה כהיות מנפץ ומנופץ בעולם. אותו פסטיבל משוררים ראשון בירושלים, שעם חוצת הגולף, סוודר הגולף הלבן שלו, הוא עולה לבמה ומנפץ את כל המושב. ולווייתו של אבות ישורון נסעתי באוטובוס מירושלים עם הרד שימן. גם הוא משורר גדול של החומר, כרוח הנדבר. עמדנו שם עם כולם בגשם השוטף באדמה הכבדה. משובי כתבתי לעיון נשמתו קפיטל שירים. גוף של מילים ננעץ באדמה בבוץ האדום. מלך שלך ישורון, שכבת שמלך, בטלית של זהב שעשתה הבת בהערה של מילים. ובאוזניי השיר שנקרא בלוויה, אני יוצא מרש, הכי חיים. כי מה אפשר מול המוות אלא החיים ולקרוא להם לכל שיר ושיר. התת מודע חקוק מתחת לאור של הצעקה ושל ברכת החיים כאחד. והשם, השם שנמחק, שהשתנה, שרודף אחריו, שם הנכד שהוא מעניק, כתגיעם. ואיך לקרוא עכשיו את הגעגועים? לאחור? או באין זמן, אין מוקדם או מאוחר של השירה לפנים? לפנים ולאחור. לך דומיית הילה, אומר, משורר תהילה. אסיים את הפתיחה בשיר הסיום האחרון של אבות ישורון, שנכתב ב-15 בנובמבר 1991, ושגיליתי בספר הזה נפלתה. לא המתים יהללו גות יום, וישפוט ולילה יא. יסר יסרוני יא, ולמה ואת לא נתנה. כדי להנחות את הערב עשיתי לי מקום קטן גומחה בפינת שירת ישורון. מתוך זה אני מתכבדת להזמין עכשיו לשאת דברים את דוקטור יוחאי אופנהיימר מאוניברסיטת תל אביב, משורר וחוקר שירה. בין ספריו תנו לי לדבר כמו שאני על שירת אבות ישורון, הזכות הגדולה לומר לו שירה פוליטית בישראל, ולאחרונה גולים שירה מזרחית בישראל. אני אדבר, קראתי לזה אשמת המאגר בשירת אבות ישורון. עזבתי את עיר אבי בוקר אחד, והאנשים עוד רדומים בלבושם המקומי היומיומי, בעוד שאני כולי חידוש כאדם ההולך לקראת. הם התנגדו לצאתי מן הבית, לצאתי מן השותפות, אבל דיקיתי אותם, בעצם עוזבי אותם ראיתי בהם שקיעה. שירתו של אבות צמודה לאירועים שהתרחשו בחייו, למקומות שבהם הוא התגורר, לאנשים שהיה לו קשר עמם, לספרים שקרא, אולם אל נושא שהפך לימים למוקד הבלתי פתור של עולמו הרוחני, בסביבת המשפחה והעלייה ארצה, הוא חוזר באופן בלתי נלאה. לא ההגעה לארץ משכה את תשומת ליבו, אלא עצם הפרידה מבני המשפחה.
שרק לימים הוא החל לתפוס את השלכותיה לגביו ולגביהם. קטע פרוז הזה שקראתי בנוי על הניגוד בין היומיומיות של הנעזבים מול החגיגיות של העוזב. הם מזכירים שקיעה והוא הולך לקראת, מזרח. הם מבקשים לשמר את הבית והוא יוצא מן השותפות. הם מדוכאים וחסרי אונים והוא הבן שמורד באביו. הצנה הזאת חוזרת בווריאציות שונות ומרובות בשיריו שמתארים כל פעם מחדש את רגע הפרידה. בתור מקור לאשמה שהולכת ומתחזקת עם השנים, שתמיד זקוקה לעוד ועוד המחשה, לאיסוף ראיות, לדרמטיזציה מחודשת, וכך הוא כותב בשיר מאוחר יותר. עוד לפני שבא עליהם הגרמני, באתי אני עליהם. את ההשמדה נתתי אני בגופם. מן הרגע שחזרו בלעדיי מהתחנה הביתה, לא היה להם במה לגמור את הלפני הצהריים. אבות לא כתב שירת שואה, ולא במקרה. הוא עסוק היה בשואה אחרת, מוקדמת יותר, השואה שהוא גרם. בניגוד למרבית המשוררים בארץ בשנות ה-40, הוא לא כתב על השואה כדי שלא להסוות בכך את אחריותו האישית כלפי נטישת המשפחה. הוא גם לא כתב שירה חלוצית, או השתמש בלגיטימציה האידיאולוגית שליוותה את אקט העלייה ארצה, כדי שלא לטשטש את ההשלכות ההרסניות שהיו להגירתו על המשפחה. הוא בחר באופן נועז להפריד בין האמירה האישית, אודות הטראומה, לבין ההצטרפות לנרטיב הלאומי, או ההתייחסות לנושאים היסטוריים גדולים. תעוזה זו מאפשרת להעיד על הזיקה בין השמדת המשפחה בשואה לבין השמדתה הסימבולית שני עשורים קודם לכן, עם הגירתו ארצה. כך הוא כותב, לא מה שעשו אחרים להם. אני, מה עשיתי אני? אני אליהם. מה שנתפס בשעתו כעלייה ארצה מטעמים ציוניים מופיע בדיעבד כפשע שאין לו מכילה. לפעמים מעמיד ישורון את הפן האידיאולוגי הגלוי של ההגירה לעומת הפן האחר שלה, בעימות מפורש, מבהיל. כך הוא כותב בשיר לאביו. האם אמת דיברתי לאבי, אני הולך לבנות עיר? או זאת האמת שאמרתי, אני בורח ממך, להשאיר אותך. ללחוך אותך, האש והאדמה. זו דוגמה להפרדה בין הסבך הפרטי של עזיבת המשפחה לבין השיח הפוליטי, האידיאולוגי, הלאומי. הראשון מייצג את האמת המשוחזרת בדיעבד. השני מייצג נוסחאות מוכרות שמהוות סיפור כיסוי או אליבי. על פי גרסה זו, הבן איננו עולה לארץ ישראל אלא בורח מהאב, מתוך ניחוש שיש בכך כדי לחסלו, לא רק באופן סמלי, אלא באופן מוחשי ביותר. אולם אבות איננו מעוניין לפרש יותר מדי את האמת הזו ולאמץ גרסה פסיכולוגיסטית יציבה של ההגירה, אלא לשמר תמיד את האיזון בין גילוי לכיסוי, מה שמעניק לאמת מימד של ההבלחה פתאומית ובלתי נשלטת. קריאת שירתו של אבות דרך נקודת המבט של ההגירה והאשמה העצמית שלה עשויה להבליט את ייחודו וחריגותו בנוף השירה הישראלית. בשנות ה-50 עד שנות ה-70 לא נמצאו משוררים נוספים שהיו נכונים להעמיד את עולמם החווייתי והביוגרפי על עיקרון יסוד כל כך ברור, ולחזור עליו ואליו במגוון בלתי נגלה של צורות ובאופן תחוף ותובעני. בוודאי שלא היו משוררים שהעמידו במוקד עולמם הפואטי את חוויית ההגירה ארצה ואת השלכותיה הטראומטיות, כמו בני דורו, משוררים בני העלייה השלישית, כמו גרינברג, למדם, שלוצקי, אלסנדר פן ואחרים, נתנו אמנם ביטוי לניתוק הבעייתי ממולדתם במזרח אירופה, למרות עמדתם הציונית המוצהרת. אולם מי עסק בכך לאחר שנות ה-30? אסונות מאוחרים יותר, כמו השואה, ואירועים היסטוריים מאוחרים בעלי משמעות לאומית, כמו הקמת המדינה ומלחמותיה, כיסו לחלוטין על אותו נתק שכרוך היה בהגירה. לא משוררים אלה ולא משוררים צעירים יותר העזו להתמודד עם ההגירה בבחינת אשמה, טראומה, כפי שעשה אבות באופן מתמיד ומתעצם, החל משיריו שנכתבו בראשית שנות ה-40 ואילך, עד שיריו האחרונים. תודעה מועצמת זו של אשמה היא הקוטב הנגדי של מה שניתן לכנותו, מה שכינו אותו אידיאולוגיית שלילת הגולה.
נושא האשמה בשירתו הוא עיקרון מכונן שיש לברר את מידת השפעתו על אופייה, על העולם האסוציאטיבי שלה, על תפיסת הזמן והמרחב, על עמדותיה הלשוניות, ואפילו על ניסיונותיה המעניינים להטות את תשומת הלב מההיבט האישי אל המרחב הפוליטי. אני אתייחס פה לשני דברים בלבד. תכונה ייחודית לשירתו של אבות היא הנטייה האנקדוטית סיפורית. השיר נסוב במקרים רבים על עניינים יומיומיים מקומיים, כמו העץ החולה, היונים והאורבים ליד הבית, המאפייה שנהרסה, העציץ שעמד בגשם, מותו של השכן, תיבות הדואר שהוחלפו, השעון החדש שהוא קיבל, החוט שמשתלשל מתקרת היכל התרבות, חיפוש אחר ארון ספרים בשוק, מעבר בין דירות ועוד ועוד. הכתיבה מגלה חוסר בררנות. וציון התאריך המדויק של כתיבת השיר, לפעמים אפילו שבשעת הכתיבה, מעניק רושם של כתיבה יומנית, הצמודה לענייני השעה ואף מוגבלת על ידם. נדמה כי שרון מתענג על הדמוקרטיות הפוסט-מודרנית הזאת, שאינה מבדילה בין חומרים גבוהים לנמוכים, מרכזיים לשוליים, בין שפת רחוב ללשון תפילה ומקרא. היכולת להכניס כמעט כל חומר לשירתו, רבה לאין שיעור יותר מאשר עושים זאת משורים אחרים. היא יוצרת את אחיזתו במציאות הישראלית התל אביבית העכשווית ביותר. עם זאת, פתיחותו ביחס לחומרי השיר אינה נוגדת לעובדה כי בכל שיריו מסתמן מימד עומק. ברובד המטאפורי החוזר ומופעל באופן כמעט כפייתי. והוא אשר אמור להעניק למגוון החומרים שכבת משמעות קבועה שחוזרת על עצמה. הפתיחות שעל פני השטח היא מעין שחרור מהעולם הפנימי של האשמה, אפילו בריחה ממנו. אלא שלמען גיבוש השיר חייבת להופיע תנועה של נסיגה פנימה, אל הטראומה, אל הממד הקבוע והבלתי משתנה שלה. המתח בין שתי תנועות אלה, מצד אחד פיזור, חומרים רבים, חוץ, מגוון, פתיחות, העובד בכל הצבעוניות שלו, ומצד שני אל המיקוד החוזר על עצמו, אל החומר הטראומטי של העבר, האובססיבי, אל הפנים, המתח הזה יוצר את המרחב הפואטי של שירתו. כזהו למשל השיר המתאר את בול העץ הקרות שמושלח בחצר. שורשים קיימים, הוא כותב, אפילו העץ קרות. עכשיו השורשים נטשו אותו. אוי, כמה חבל שהשורשים נטשו אותו ומתו. לא קל היה לשורש לשלוח עלים לחוץ לעץ ולא לקבל תשובה. זה כמו אחד שכותב מכתבים ומזה הוא חי, ואחד שלא מקבל תשובה ומזה הוא די. יחיאל פרלמוטר עברת את שמו לאבות ישור. השם היידי בעל הקונוטציות האימאיות שמובנו אם הפנינה, הפך לשם עברי בעל קונוטציות אבאיות. את החלפת השם הוא הסביר כבריחה מהקול הפנימי שקורא לו בשמו מהבית וכהגנה עצמית. אולם החלפת השמות והמעבר מיידיש לעברית, הן כלשון דיבור והן כלשון כתיבה, אגב, צריך לזכור שאת השיר הראשון שלו, דנבואה אין גזנג, הוא כתב ביידיש עוד בפולין, אינם מייצגים את מפעלו השירי המרכזי. זה עומד בסימן ההתנגדות להדרת לשון האם ובחירה ביצירת החלאה דו-לשונית. שלא היה לה תקדים בשירה הישראלית ולא היה לה גם המשך. אפילו המשוררים הספורים שחזרו לכתיבת שירה ביידיש לאחר השואה, כמו אורי צבי גרינברג למשל, לא היו מוכנים לערבב בין שתי הלשונות, להתיך אותן זו בזו לכדי שפה אחת. זו לא הייתה שפה של מאגרים שהוא כתב בה, אלא תגוזה של משורר להרער על נורמות לשוניות וספרותיות ותרבותיות, מבלי לפזול אל קוראיו ואורחיו, כדי לשאול אם הוא מובן מספיק וקומוניקטיבי. כך הוא כתב באחד המקומות, היידיש הזאת, שהחלה לבוא אליך בחלום ובהקיץ, מאחר ונודע לה כי נחושה החלטתך שלא לדבר בה, לא לחשוב בה, לא לחלום בה, לא בשינה ולא בהקיץ. ואם חלמת ואם דיברת מתוך השינה, החלום ביידיש, למהר ולתרגם מיד את כל מה שהגית לעברית. ורק אז יכול אתה לחזור ולהרדם שוב. היידיש הזאת שדיברה אליי אל בן העלייה בקול של שכינתא דבגלותא, למה עזבתנו? ובכל הלשון של על חטא שחטאנו,
באונס וברצון, בנטיית גרון, בעיניים רמות, בפריקת עול, בקלות ראש, בקשיות עורף, בשנאת חינם. היידיש הזאת שמכרה בחצות הלילה, בחוצות ורשה סופגניות חמות, חשך בעדה. תלך עכשיו השפה העברית המלכותית למכור פלאפל חם בעיר דיזנגוף לזכרה. מכוח ההודעה באשמה מודגש החוב של העברית ליידיש. לוותר על הגובה והאושר שלה על מנת להפוך בעצמה לבעלת חום עממי. כלומר למכור פלאפל ברחוב, זכר לסופגניות החמות. אבות רומז כאן לשני כיוונים בהם התפתחה שירתו החל מאותה תקופה. פנייה אל העברית המדוברת של הרחוב ופנייה אל היידיש, שפת אימו. שתיהן הפכו לחלק בלתי נפרד מהטקסט העברי. בהקשר זה כמובן אפשר למנות את מאות היידישיזמים שהחלו להציף את כתיבתו משנות ה-70 ואילך. הוא כותב, קוצרו ימיו על אבא שלו, מה שנוגע, קראתי פסק, עושה פתח, עושה סגור, לא רצתה להיות שקט, אתה שם חושב, שאל אותי בחרם ועוד ועוד ועוד. אפשר גם להבחין במאות הביטויים ביידיש שמופיעים בשירותו, דרף גן, גחפת פלאף הזו ייז, ניש גישטויגן, ניש גפלויגן, הטוירקופ, מויך לטויבס, רוטר גזוקט, גיין דרר טריים, פסוקים פון דה קינדר יורן, אבק דר לדן. מעבר לביטול המחיצות שבין השפה המתורגמת לבין השפה המתרגמת, בולט החוב ששירה זו מנסה לפרוע כלפי היידיש על ידי ערעור יחסי הכוח שהתמסדו בין שתי השפות. במקום המחויבות האידיאולוגית לראות בתרגום סוכן של מחיקה, מבקש אבות לראות בתרגום אופן של הכלה ושימור, אשר מנסה להבטיח את הישארותה בחיים של לשון העת. את הזיקה בין הפרקטיקה הלשונית לבין תודעת האשמה שמלווה אותו, הוא מראה בנוסף לכך על ידי שימוש במטאפורת השבירה. כפי שאשמתו מוגדרת כשבירה, שברתי את אמי ואבי, שברתי להם את הבית וכן הלאה. כך תיקונה הספרותי מתבטא בשבירת העברית. לשון ביד יוצר, הוא אומר, הוא לא מרגיש בה עד שלא שובר אותה. וכאשר הוא מפיל אותה, הוא שומע את קולה של לשון, השפה שהיא שלו. שירתו של אבות שהייתה בשנות ה-50 וה-60 בעלת מעמד של קוריוז, הגיע בעשורים האחרונים למעמד קנוני. בספר המאמרים הזה שלילך לחמן ערכה, הוא עדות לכך. שירתו הקדימה את זמנה משום שהבינה את האשמה הנעוצה בשלילת הגולה על היבטי השונים. קודם כל, בהיבט האישי. שלילת הגולה גזרה אל המשוררים מחויבות אידיאולוגית כפויה טובה. ואילו ישורון ידע כיצד להישאר נאמן לסובייקטיב. אותה הוא זיהה עם תחושת האשמה על כל הסינונימים השונים שלו. שלילת הגולה חייבה גם שורה של התנתקויות. שהיו צו תרבותי בשעתו. התנתקות מהזמן שלפני ההגירה, התנתקות מהמרחבים של המולדת שנעזבה, מהלשונות שיהודים דיברו בהם, פולנית, רוסית, ערבית, בולגרית, לדינו, כל זה לצד היידיש. שירתו של אבות עמדה על סירוב לתרגם את עצמו, את עצמה לעברית תקנית, התעקשות לקחת על עצמו את חוב הזיכרונות, את העיר, הבית, הקלויסטר שנעימו לבית, את האחיזה בעבר בצורתו הראשונית ביותר. הוא התעקש גם על כך שיהדות בלשונם של יהודי פולין נקראת יאנדס. ויאנדס היא מילת המצפוניות והחמלה שחובה עלינו, הישראלים, לא להשכיח אותה. מרגע שהפכנו ממיעוט נרדף לרוב שולט בארצו ושולט בעם אחר. אבות לא היה צריך להיות פוסט-ציוני או אנטי-ציוני כדי להפעיל באופן קבוע את הזיכרון הגלותי הזה. את עומק ניסיון החיים שלא היה לאף משורר אחר. הוא היה ציוני במלוא מובן המילה, אף על פי שאת הציונות שלו הייתה גלותית, אנטי-כוחמית. מכל הבחינות הללו, אבות הוריש חיבור ומחויבות כלפי מסורת יהודית עמוקה. השאלה אם הסכלנו לרשת אותו, זו כבר שאלה אחרת. תודה. תודה רבה.